לקח לי זמן לקבל את העובדה שיש לי דיכאון קליני וחרדה ככל הנראה כרונים. היה לי קשה לקבל את זה שאני כנראה אקח תרופות כל החיים שלי. שאני בעצם תלויה באיזשהו מקום בכדורים. אבל אני חושבת שלהכיר בעובדה שיש לך בעיה ומגבלה שדורשת עזרה, זה בעצם מה שמאפשר לנו להתחיל לטפל בזה. אחרי שהשלמנו עם זה, אנחנו יכולים ללמוד איך לחיות עם זה. כי כשמקבלים הבחנה מסוימת, יכולה להיות את התקופה הזאת של... כאילו, שאתה אומר אין סיכוי, או שאתה אומר לעצמך שזה זמני, מה שיכול להיות נכון, יש דברים שהם באמת זמניים והם חולפים, אבל אי אפשר לדעת מה יקרה בעתיד, וגם אם יש לך משהו כרוני, יש לכם משהו כרוני, יבחנו אתכם באיזה משהו כרוני, זה לא גזירת גורל מהבחינה הזו של אי אפשר לחיות עם זה. כשהתחלתי לחזור לחיים ולהיות מודע לכל מה שקורה סביבי, והתחיל להיות לי אכפת מכל מיני דברים, התחיל לחלחל לי לאט לאט שאני סובלת ממחלה. והיה לי קשה להשלים עם זה, במיוחד שככל שהזמן עבר נוכחתי לדעת שזה כאן, שזה לא עובר, שזה כנראה כאן כדי להישאר. זאת אומרת, זה לא משהו שהולך לעבור ואני אצטרך ללמוד לחיות עם זה. ספוילר אלרט, אפשר לחיות עם זה. אני לא אומר שאי אפשר לחיות עם זה, אפשר לחלוטין לחיות עם זה, והנה אני כאן. אני לא אשקר ואגיד שזה קל, זה דורש עבודה תמידית ולהיות תמיד עם היד על הדופק, ויש רגעים שבא לוותר כי נמאס ואין כוח יותר להתמודדות הזאת, אבל יש משהו אחד שאני מחזיקה כל הזמן בראש שלי, שממש עוזר לי לקום מדיכאונות ומחרדות, משהו שאני מחזיקה בראש ככה ונותן לי את הכוח להמשיך, וזה עניין שלדעתי ולצערי פסיכולוגים ופסיכיאטרים לא באמת מדגישים אותו יותר מדי או מתעכבים עליו יותר מדי, וזה העניין של אתה זה לא המחלה שלך. זאת אומרת, אני זה לא הדיכאון, אני זה לא החרדה. הדברים האלה הם חלק ממני, כן, אבל הם לא כל מי שאני, והם כן סוג של מגבלה, והם כן יכולים להפריע לי לתפקוד, ואני לא מנסה כאילו לייפות את זה, ולהגיד כאן שאני יכולה לעשות הכל, כי זה יהיה שקר, וכשקיבלתי את העובדה שיש לי מגבלה, אז הבנתי גם שיש דברים שלצערי אני לא יכולה לעשות. אני באמת לא אומרת שצריך לתת למגבלה כזאת או אחרת לעצור אתכם משהו, אבל סתם דוגמה טעות קלאסית שאני עשיתי, הייתי בטוחה שאני יכולה להתגייס לצבא, למרות שלא רצו לגייס אותי, התגייסתי לצבא. ויצאתי אחרי 3 חודשים, וזה עשה לי נזק נפשי. ובואו נגיד שבדיעבד אני לא הייתי מתגייסת במטרה, כאילו עשיתי את זה במטרה להוכיח לעצמי ולהוכיח לכולם שאני יכולה לעשות את זה, ושאני רגילה כמו כל אחד, ואני רציתי לתרום, ואני רציתי... וכוונות זה דבר יפה, באמת, כוונות זה באמת באמת דבר טוב, אבל לפעמים אנחנו צריכים להכיר במגבלות שלנו, וזאת המגבלה שלי. יש לי מגבלה נפשית מסוימת, יש דברים שאני אוכל להתמודד איתם, ויש דברים שאני לא אוכל להתמודד איתם, כמו כל בן אדם בעולם הזה, בהתאם למצב שלו. אבל במיינדסט שלי אני מנסה להתייחס לזה כמו לכל מחלה אחרת. בן אדם עם סכרת לא בחר שתהיה לו סכרת, זה משהו שהוא נאלץ ללמוד לחיות איתו ולהסתדר איתו, והוא עושה את זה, והוא מצליח, ואני לא בחרתי במה שיש לי. וכמו שיש דברים שאדם עם סכרת לא יכול לעשות, יש דברים שאדם עם מחלות או מגבלות אחרות לא יכול לעשות. דוגמה זה הצבא שלא מתאים לאנשים כמוני. אבל יש משהו במחשבה הזאת שטיפה מרתיע אותי, חלק שטיפה מדאיג אותי בקטע הזה של אתה זה לא המחלה שלך. זה כן ממש עוזר לי לעשות את ההפרדה ביני לבין הדיכאון והחרדה מצד אחד. אבל מצד שני זה אומר שאם אני זה לא המחלה שלי, אז יכול להיות שחלק מהמחשבות שלי והדברים שאני רואה וחושבת שהם נכונים ומאמינה שהם נכונים, הם לא באמת מחשבות שלי. והתשובה היא בכנות, כן. ואני לא מדברת על דברים בסגנון של לראות דמויות או לעזות דברים או לשמוע קולות, אני לא מדברת על דברים בכיוון של סכיזופרניה. זה לא שהקשר עם המציאות הוא מנותק לחלוטין, אבל זה כן הדיכאון והחרדה שגורמים לנו לראות את העולם לא כמו שהוא בדיוק, לא כמו שהוא ב-100%. זה גורם לנו לראות את המציאות קודרת יותר, שחורה יותר, מדכאת יותר, מפחידה יותר ממה שהיא באמת. ולפעמים זה גורם לי לפקפק בעצמי, זאת אומרת, כאילו אני חושבת לעצמי, מה, המחשבה הזאת של נגיד אני רוצה למות היא לא באמת מחשבה שלי? זאת כן מחשבה שלי במובן מסוים, אבל אני חושבת על זה שאם לא הייתי סובלת מדיכאון ולא הייתי סובלת מחרדה, לא הייתי חושבת את המחשבות האלה, לא הייתי חושבת שאני רוצה למות ושאני לא רוצה להיות כאן. כי אני יודעת שאני במצב רגיל, כשאני לא בדיכאון, אני לא רוצה את הדברים האלה. אני כבן אדם, אני כליאור, אני רוצה לחיות, אני לא רוצה למות, והדברים האלה שנכנסים לי לראש בתקופות של החולי, אלה לא באמת דברים שאני מאמינה בהם, אלה לא באמת דברים שאני רוצה. אני פשוט רואה את המציאות הרבה יותר גרועה מכפי שהיא, וזה מה שגורם לי למחשבות הקיצוניות האלה. ועם כמה שזה קשה, הבנתי שאני צריכה סוג של להתחיל לפקפק במחשבות של עצמי. זאת אומרת, התחלתי להשלים עם העניין הזה שדיכאון מעוות לך את החשיבה, ויש דברים שאתה יכול לחשוב ולהאמין שהם נכונים, שהדיכאון
סוג של גורם לך לחשוב אותה. והדברים האלה שאתם חושבים שאתם לא חשובים בעולם הזה, או שאף אחד לא אוהב אתכם, או שאתם כאילו צריכים למות, או אני לא יודעת, אלה לא דברים שהם בהכרח נכונים. אלה לא דברים שהם בהכרח משקפים את המציאות. וזה לא אומר שההרגשה של הדיכאון היא לא אמיתית. דיכאון זה דבר אמיתי, וחרדה זה דבר אמיתי, והמחלות האלה הן אמיתיות ומזעזעות, ואלה מחלות קשות שבאמת באמת מזעזע להיות בהן. דיכאון קליני זו באמת הרגשה ש... בלתי נסבלת, אוקיי? לחיות איתה. וזה בעצם מה שמביא אנשים לקיצון שלהם. כי התאבדות בעיניי היא לא בחירה, היא סוג של לית ברירה. היא נעשית מהרגשה של לית ברירה. אתה מרגיש שאין לך שום אופציה אחרת. אתה מרגיש שאתה פשוט לא יכול לשאת את הסבל הזה, ושהדבר היחיד שיכול לעזור לך ולהועיל לך ולגאול אותך מזה, זה פשוט לא להיות כאן. אז האם התאבדות היא בחירה כשהתאבדות היא האופציה היחידה שאתה יכול לראות? לא הייתי אומרת. אני לא חושבת שהתאבדות זו בחירה כשזה הפתרון היחיד שאתה יכול לראות. כשכמובן יש עוד פתרונות, אבל אתה לא מסוגל לראות את זה מהמצב שאתה נמצא בו, ובגלל זה זה פשוט משהו שקורה מהרגשה של לית ברירה. ואנחנו לא תמיד יכולים לראות את זה, ובגלל זה כל כך כל כך חשוב שנבין שאנחנו זה לא המחלה שלנו. וזה משהו שלצערי באמת לא מדגישים מספיק. מה שהמחלה גורמת לנו לחשוב ולהאמין זה לא תמיד נכון. המחשבות האלה הן לא בהכרח אתם, ואם אתם צריכים עזרה, אז לכו לבקש אותה. זה הדבר הכי טוב שאתם יכולים לעשות, ואין לכם מה להפסיד מזה. בקיצור, תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהשאיר לייק, להשאיר תגובה, whatever, אני הייתי אנדר ואנחנו ניפגש מבעד למראה. יאללה ביי.